רוצה לעבור לגור על מאדים? אם היו מציעים לכם לעבור לגור על כוכב אחר, הייתם מסכימים? מסתבר שהחלום של מגורים בכוכב אחר לא כל כך רחוק. בתוך כמה שנים את וגם אתה תוכלו לגור במאדים. רוצה לקסדה שלך מנקה עדים? רוצה להפסיק לקבל פרסומות מעצבנות? לא, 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 לא! במאדים יש פחות כוח משיכה מאשר בכדור הארץ, וזה אומר שאתם תהיו ממש טובים בשיעורי ספורט וקפיצה לגובה. במאדים הכל אדום, ואני אדומה בנשמה. יאללה, פועל! ואם זה לא מספיק, יהיה לכם כוכב שלם לעצמכם. סליחה, חברים, אנחנו סגורים, זה כוכב פרטי. פרויקט מרס וואן שואף לשים אנשים על הכוכב הזה כבר בעוד 10 שנים. בתוך כמה שנים יבנו במאדים בתים, כבישים, חנויות, מקומות עבודה, וכל זה יהיה חדש חדש מהניילונים. יש לומר פצפצים. בפרויקט התנדבו אלפי אנשים מכל העולם, וקלטו את זה. אין להם שום דרך לחזור משם. תכלס, טוב שיש אנשים שרוצים ליישב את מאדים. נהיה קצת צפוף בכדור שלנו. כל כך רחוק שאפשר לגעת. רוצים לדעת עוד על חקר החלל? כנסו עכשיו לאתר ערוץ הילדים.